הסלוקה הרביעית של ב-seer and the scene, בתופס והנתפס. Consciousness illumines, המודעות מהירה, such other mental states, מצבים שונים של התודעה, כמו desire, רצון, determination, doubt, faith, and want of faith, steadiness and its opposite, modesty, understanding, fear, and others, because it, consciousness, is a unity. אז המודעות מאירה את המצבים של התודעה, כי קודם, בסלוקה הראשונה הוא תיאר מה כל התהליך שקורה. חפץ נתפס על ידי העין, העין נתפסת על ידי התודעה, והתודעה נתפסת על ידי העדות שלא משתנה. כן? עכשיו בסלוק החפץ נתפס על ידי העין, העין נתפסת על ידי התודעה, מחשבות, והתודעה נתפסת על ידי העדות שלא משתנה, מי שאת באמת. ואז הוא הלך, עבר לסלוק השנייה, והוא תיאר מה קורה בין החפץ לעין. והוא עבר לסלוק השלישית, והוא תיאר מה קורה בין העין לתודעה. ועכשיו הוא מדבר על מי שאתם באמת, אותה עדות שלא משתנה, והוא אומר, אותה עדות זה מודעות. כלומר, המודעות הזאת היא מהירה, היא כבר לא תופסת, היא מהירה בעצם את כל המצבים של התודעה. אז זה אומר, היא מהירה כל מחשבה שמופיעה, היא מהירה כל דעה, כל תנועה, כן? ואז הוא ממשיך ואומר, היא מהירה רצון, נחישות, ספק, אמונה, או רצון לאמונה, או יציבות בתודעה, או את ההיפוך שלו, היעדר יציבות בתודעה. וגם היא מהירה תכונות כמו מודסטי, צניעות, הבנה, פחד ועוד מחשבות נוספות. זה אומר גם הבנה היא מנטלית. לחוות את עצמכם אין מה להבין. זה חוויה ישירה, היא לא קשורה להבנה. ואז הוא ממשיך. בגלל שהמודעות היא אחת. משהו לשתף על זה או שאלות? אז בעצם מי שאתם באמת זה מודעות. כי השתמשנו במילה הזאת חופשי חופשי. אני עושה קורס במודעות ועכשיו אני מודע לאנרגיה. זה לא מודעות. אני עושה קורס באיזה משהו ואני מודע לגוף הפיזי. זה לא מודעות. מה זה? בידע, זה לא מודעות. זה לא מודעות. יש דבר אחד שהוא מודעות. מי שאתם באמת, כי המודעות הזאת מודעת לעצמה, בעצמה, לעצמה. היא לא מודעת לשום דבר אחר חוץ מעצמה. כי מה שקורה, יש בלבול ואנשים חושבים, כן, אני מודע למחשבות, אז זה מודעות. לא. זה אתה עדיין מזוהה עם אותו אני שתופס את המחשבה. למרות שהוא מצביע בתופס ונתפס, הוא מצביע כאילו יש עדות, כאילו הוא מתאר אותה כמודעות למחשבות. עדות, יש כאילו עדות שעדה או תופסת מחשבה. רק היא בתוך המחשבה. כן, כי עכשיו אם נלך לסלוקה הראשונה, הוא אמר, the form is perceived and the eye is its perceiver. החפץ נתפס והעין היא זאת שתופסת, נכון? אוקיי, יופי. אז איפה? יש חפץ שנתפס והעין היא זאת שתופסת? או החפץ נמצא בתוך העין ובתוך העין יש תופס, נתפס ותפיסה? בעצם הוא בכלל לא מציין את, את, הטבע של מי שהם בסלוקה הראשונה, הוא בכלל לא מדבר נכון, בזה.
הוא מה שהוא מתאר בסלוקה הראשונה, הוא מתאר את התהליך חזרה של התודעה לעצמי. הוא מתאר את התהליך חזרה. זה רק כאילו עובר דרך העין. כן, כי בעצם זה, זה השתלשלות של אור. כן? אז מה שבעצם קורה, הוא לא מתאר באמת את העצמי. הוא מתאר מצב שכשהתודעה תופנה פנימה, האדם יתחיל, או התודעה תתחיל לזהות את זה. כי הוא, מה הוא עושה? הוא נותן סימני דרך. הוא נותן מפה, והוא נותן סימני דרך כשתופנה המבט, התודעה תפגוש את זה בדרך. היא תבין את זה, היא תהיה מודעת לזה בדרך. נכון? בואו נחזור רגע. העין והחפץ, מה נראה שיש? שניים, נכון? כן. עין וחפץ. רק איפה החפץ נמצא? בתוך העין. אז בתוך העין יש תופס, נתפס בתפיסה, נכון? תהליך של רואה, נראה וראייה. בתוך העין. עכשיו נלך למחשבה. בתוך מחשבה יש גם את התהליך הזה. נכון? עכשיו יש את החפץ, יש את התופס, יש גם את התפיסה. בעצם המחשבה בעצמה היא חפץ. כן. מחשבה בעצמה היא חפץ. כמו העין. נכון. וכמו שח. בגלל שהיא חפץ, אז גם... יש תופס. זה נמצא תופס, תפיסה ונתפס. יש אני שתופס את החפץ. כן? אז החפץ נתפס על ידי אני, ויש תפיסה, הכל בתוך המחשבה. וכשהמחשבה נעלמת, כל זה נעלם. לכן, כל עוד מופיעות מחשבות על האובייקטים, ויש איזו תחושה של אני שם, בתוך זה, יש תופס, נתפס ותפיסה בתוך כל מחשבה. זה הזדהות. עוד מסוחה, זאת אומרת, אמרת, יש את העין, יש את המחשבה, ויש את ה... זה כאילו עוד... יש את המנגנון הזה בעין, ועכשיו יש את המנגנון הזה בתודעה. נכון. אז צריך להתגבר על כמה מסוחות. צריך לראות את זה, כן. כן, כי אם לא רואים את זה, זה תעתוע, כן? זה הכוח המדמה, כוח האשליה, the power of illusion. אז מה שקורה, לכן כשיש, אתם תזהו, כשיש מחשבות, נגיד אתם נזכרים במשהו, אתם לא רואים אני. אתם לא רואים את זה. אתם רואים רק את הזיכרון, רק בתוך התמונה הזאת יש אני שתופס את הנתפס ותפיסה. בתוך התמונה הזאת. אז מה? אז מי שיגיד, רגע, אז יש שתי מחשבות? לא. זה בתוך המחשבה עצמה. בדיוק כמו בראייה. אותו דבר. אז אם נחזור רגע לשיחה שהייתה קודם ביחס לוויילים, שיש תחושת אני שהיא לא המוחלט, רק אין מחשבה. יש רק תחושה של אני שהיא בתזוזה. זה מחשבה. רק לא רואים אותה. לא רואים אותה, כי עוד פעם, בגלל זה האדם הנאור, כל התרגולים, הם הכל יהיו משחק ילדים, עד שמישהו ישאל מי אני. מי זה אותו אני? מאיפה האני הזה עולה? כי עד שהוא לא יתחיל לבחון, לחשוף את האני הזה, שלא רואים אותו, כמחשבה אפילו, והוא ישאל סביבו, האני הזה מתגלה, אז הוא יגיד, כן, אני אוהב, אני סולח, ואני מתנצל, ותודה. יש אני שם. אני, אני, אני.
אני חוקר את המחשבות ואני עושה את העבודה ואני מתרגל. אני. עד שלא חושפים את האני הזה. ומתחיל לבחון אותו, האם זה מי שאני? אין מצב לצאת מהמבוך. ואז אנשים מבינים למה השאלה הזאת היא, כי השאלה הכי חשובה. כי אנשים אומרים, כן, היא השאלה הכי חשובה, והולכים ומתרגלים שם כל כך הרבה תרגולים, ואפילו פעם אחת בתרגול הם לא שואלים מי זה שמתרגל, מי זה אותו אני. ללא המחשבה הזאת היא, שאני זה מי אני? אז מה הם? הם מבסוטים שהם בתוך החלום מתרגלים. רק ככה הם יישארו בתוך החלום. רק מה? הם ירגישו שהם פחות סובלים בתוך החלום. רק זה מה שנקרא, איך האדם נאור יגיד להם? Have a nice dream. Have a nice dream. כי אי אפשר לצאת ככה מהחלום. עד שלא תבחן בכלל מי זה אותו אני הזה, וללא האני הזה מי אתה, והתודעה תתחיל לנוח בתוך עצמך, אין לצאת מהחלום. אין לצאת מהחלום. תתבוננו, תראו את המנגנון. כי גם אם אני אעשה תרגול אחר, יהיה בתוך חומה. אני. אני מתרגל, אני זה שתופס את זה. אני זה שחושב את זה. אז יש אני, יש את זה, ויש את התפיסה, הכל אחד. Okay? וגם אם המחשבה תהיה שקטה לרגע, והם יחוו את עצמם, כשהיא תחזור, כל עוד הם יחשבו מתוך הרגל שהם עושים את העבודה, ואני זה שעושה את זה, בתוך חלום. אז תמיד לשאול את השאלה, מי זה זה שעושה את זה? זה חשוב מאוד לשאול, מי זה אותו אני? לחשוף את האני הזה, ובעצם לבחון אם זה מי שאני. וללא המחשבה הזאת, מי אני? וכשחווים את עצמכם, להיות מעוגן בעצמכם, כמי שאתם. אני משתחרר, זה מלכודת כאילו האחרונה, או לא יודע אם האחרונה, אבל מלכודת מאוד קשה. אני משתחרר. כי זה אותו אחד שמאמין שהוא קבוע. זה בעצם הרבה פתאום אני מדמיינת, אני תופסת, כמה זה סתר, האני הזה. כמה מופשט, נכון. כמה הוא מופשט, אני לא פתאום... כי אנשים לא, אף אחד לא מצליח למצוא את האני הזה, והם לא יורדים לעומק העניין מה זה אומר. לא יורדים לעומק העניין מה זה אומר, שאני לא מצליח למצוא את האני. כי זה לא דבר, זה לא, אני לא רואה את זה. אני חש תחושה של אני נפרד. של אני כזהות, בגלל שזה נמצא בכל מחשבה, כל תמונה מנטלית, שזה כל מחשבה זה בעצם כל זיכרון. כל מחשבה היא עבר לזיכרון. כיוון שגם כל העבודה מנטלית, אנחנו עדיין עושים אותה ברמה הזאת. אנחנו לא יכולים בעצם לעשות עבודה שהיא מעבר לנו. כי הרי למודעות התאורה אין אינטראקציה עם, נכון. עם כל עבודה שאנחנו עושים. כן. ואז בכל זאת יש שם, אני הקראתי קודם, שרמנה הצביע שיש שם פרקטיס, למקד את תשומת הלב בזה, באופן רציף. בעצם ברגע שאתה ממקד את תשומת הלב בשקט שלא משתנה, כעצמך, מה שקורה... אז זה חקירה לתוך עצמך מתחילה. באותו רגע, זה מה שקוראים לזה inquiry into the self, חקירה לתוך עצמך. פה כבר היא לא מנטלית. אז ששאלו את רמנה, חקירה לתוך עצמך, ואמרו לו זה מנטלית, הוא חייך, הוא אמר לא, זה לא מנטלית. לא פעם, איך זה קורה? זה לא מנטלי, איך אפשר להסביר איך זה קורה? לא, על המשפטים שאמרת, עד שאמרת שזה לא חקירה מנטלית, תחזור משם. חקירה לתוך עצמך זה שהתודעה מעורה, תשומת לב של התודעה בדממה המוחלטת שאין שום מחשבה. אז איך יש שם חקירה?
זה לא חקירה של אני חוקר האם זה מי שאני, ללא המחשבה הזאת מי אני. Okay. אין את השאלות. אז איך זה חקירה? כי אנחנו חושבים חקירה זה של השב"כ או ה-FBI. אבל פנס כזה. חקירה. זה, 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 אני אבהיר מה זה. בעצם, למקד את תשומת הלב על מי שאתה, זה דע את עצמך. שזה חקירה לתוך עצמך. דע את עצמך זה רק כשאתה מעוגן איפה? בעצמך. וככל שאתה, בגלל שאין שם, אין זמן, אז ככל שאתה מעוגן בעצמך כעצמך, ככה אתה יודע את מי? את עצמך. זה חקירה לתוך עצמך. בגלל זה, גם באנגלית, משתמשים know thyself. מה זה אומר? דע את עצמך. לא שאני אחשוב, אני מודעות תורה שלא משתנה. ככה אני לא יודע את עצמי. ככה אני יודע מה אני לא. גם הרעיון הזה אני לא. כי מן, אז אם אנחנו נראה בעבודה, כל עוד זה מנטלי, אתה רק תדע מה אתה לא. אתה לא יודע, אתה לא יודע את עצמך. כשאין מחשבה ואתה חווה את עצמך, רק אז בעצם זה ידיעה עצמית. עכשיו מתחילה בעצם החוויה של דע את עצמך. זה קורה בלילה בשינה עמוקה. החקירה הזאת יש שם לא, בשינה עמוקה יש שם כיסוי. אז אני, אין שם מודעות, אני לא יודע מה קרה. אין שם, יש כיסוי. שאת אולי חלק מהעבודה נעשה כל הלילה הזאת. בסדרכי קיצור. יש משפט של קייטי. היא שואלת, who am I? Do you get it? If you do, you don't. נכון. אם אתה מבין את זה, אז לא הבן, אז זה לא זה. כי את עצמך אתה לא יכול להבין, אתה יכול רק לדעת את עצמך על ידי חוויה, וזה מה שהאדם הנאור בעצם מצביע חקירה לתוך עצמך. ואז מתוך הבנה שהתודעה בכלל כל כך יוצאת החוצה, הוא הביא תרגול לכנס אותה פנימה. מה זה בעצם תשומת הלב? כי זה לא מחשבה, או שזה כן. ומי לא. בעצם זה מקל? זה בתודעה. זה בתודעה עדיין, רק מה שהתשומת לב מעוגנת, הכל נעלם, אז גם אין תשומת לב. זה כמו אני מפנה את המבט, וזהו, וזה נגמר. כי כשהחוויה באופן מוחלט נחוות, אין שום דבר חוץ מלבדך, מעצמך. אין שום תשומת לב בה. התשומת לב זה הנקודה, כל עוד התודעה היא, עדיין יש יציאה וכניסה, אז זה כמו שער מופנה פנימה, ומתוך רגל טק הוא יוצא החוצה, ופנימה, החוצה, עכשיו להשקיע אותה, פנימה, פנימה, טק, היא נעלמת, זהו. אין יותר, זה הרמז האחרון. כשמנחים את התודעה, זה הרמז האחרון שיכולים לתת לה, וזה הרמז האחרון שאליו היא מפנה את תשומת הלב והיא תיעלם. וגם אתם תראו שיש שאלות שממש מפנות את, מכנסות את התודעה פנימה, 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 וגם כל המחשבות בתודעה הן חיצוניות. כשאנחנו חוקרים אמונות זה עדיין חיצוני בכלל. מה שנראה לנו פנימי
רגשות ומחשבות זה בכלל חיצוני. כי הדבר היחידי שהוא פנימי זה אתם עצמכם, זה הכי אינטימי. אז עכשיו תלוי מי, איזה תודה, איפה היא נמצאת באבולוציה, כי אם היא כולה מדמיינת שהיא עסוקה בחפצים של העולם, עכשיו תנו לה קצת להתבונן על הנשימה, אז היא כבר יותר מכונסת. כן? רק זה החוצה. זה כמו הסלוקה הראשונה. יש היררכיה בגלל שהתודעה יוצאת החוצה מתוך הרגל, נפגוש אותו שם ונחזיר אותה חזרה. כן? אז זה היה סלוקה רביעית.